הסיפור הבא. בקיבוץ גבעת חיים ייחוד לא דיברו על המתים, גם לבכות אסור, זה מה שדרשו המייסדים. וכך קרה שסיפורם של 8 חברי הקיבוץ שנפלו במלחמת יום הכיפורים מעולם לא סופר, עד שעבר לגור במקום אדם שלא גדל בקיבוץ, אאוטסיידר, מישהו שלא ינק מגיל 0 את הצורך לשמור על קשר השתיקה. היום, 40 שנה אחרי, כשכל חברי דור המייסדים הלכו כבר לעולמם, נוגע הקיבוץ לראשונה בפצע שמעולם לא הגליד. כתבתו של שי גל, תחקיר שירה הופמן. בכניסה לקיבוץ גבעת חיים ייחוד עומדת האנדרטה הזאת, מכוסה בצמחייה. מרחוק קשה להבחין שזאת בכלל אנדרטה, ועוד יותר קשה לראות את השמות של 8. 8 בני הקיבוץ שנפלו במלחמה ההיא של אוקטובר 1973. חנוך אהרון ודודו אהרון, 2 אחים שנהרגו בחווה הסינית. אילן ברונר, שנהרג בחזית סיני. יאיר, שנהרג ברמת הגולן. אברמלה, אמיתי, בני ועוזי, כולם בחזית סיני. 8 בנים. 8 בנים, כן. אם זה היה תלוי בדור המייסדים, הסיפור הזה היה נקבר עם הנופלים של המלחמה. כי יש דברים שלא צריך לדבר עליהם. כל פעם שהגיע יום כיפור והתחילו לדבר על מלחמת יום כיפור, מצאתי מין שקט. אף אחד לא מדבר. סבתא שלי תמיד הייתה תופחת לי על הגב, אומרת לי, תעמדי זקוף. כאילו, שחס וחלילה לא מישהו ירחם עלינו. מרכז אירופה, יקים, צ'כים, וינאים. לא, למה צריך לדבר על זה? בגבעת חיים שתקו את המלחמה ההיא 40 שנה. עד שאיש אחד החליט לפתוח את תיבת הפנדורה. והוא יכול היה לעשות את זה רק בגלל שאז הוא לא היה כאן. לפני 25 שנים באתי לחיות במקום הזה. אינני בן הקיבוץ, לא התרוצצתי בין שעב, לא חוויתי את הלינה המשותפת. אולי זה מה שאפשר לי לחוש את ההימנעות, כי 8 נופלים זה כואב ומר ומפלח קרביים, וצריך ללכת בזהירות סביב הפצע, שלא להכאיב יתר על המידה. אנשים רצו לדבר על זה? מאוד, מאוד. היה כנראה משהו שהבשיל, וגם מישהו היה צריך לבוא ולשאול. מוטי זעירה יצא למסע אל נבחי הנפש של קיבוץ גבעת חיים. הספר שכתב, צרור חיים, הוא בעצם הסיפור על מה שקרה לקהילה הזאת באותה מלחמה. אחד, בעקבות 8. גבעת חיים ייחוד של שנת 1973, זאת הייתה אחת השנים הכי טובות שלו. זה קיבוץ חזק ומבוסס, כלכלית וחברתית, קיבוץ שוקק ותאב חיים. גם כאן, כמו בכל המדינה בעצם, אף אחד לא צפה את המלחמה שבפתח. ואז הופיע פתאום ג'יפ צבאי ביום כיפור, זה היה מאוד מהמם. ירד חייל, נותן לי צו גיוס. אומר לו, מה קרה? הוא אומר, בעוד כמה שעות יבואו ב2, יבואו לקחת אותך, יש מלחמה. ונסע. 180 איש היו מגויסים פה. 180 איש מתוך כמה? מתוך 400 חברים. אני רואה את האנשים הולכים בשביל, ואני מסתכלת עליהם טוב טוב, ולא נפרדת. כי אני אומרת, 2 6 הימים, 4 מלחמת ההתשה, שילמנו את המחיר. אני מקבלת שוב צמרמורת. בקיבוץ נערכו למלחמה, נחפרו שוחות, המבוגרים החליפו את הצעירים שנשלחו לחזית. אבל כבר ביום השני הגיעה ההודעה על ההרוג הראשון. כשהגיעה ההודעה הראשונה על אילן, זה היה מהר. לפני שהודיעו הודעות. כי אילן מת בבית חולים, על שולחן ניתוחים. אורי אסטליין היה אז מ"פ ברמת הגולן, והוא נשלח להודיע לאח המאומת של המשפחה שאילן איננו. מצאתי אותו שרוע על הצריח, ישן, הערתי אותו. הוא התעורר, הוא לא הבין, ואז הוא ראה אותי, ואמר, אורי, מה נשמע? ואז אני יריתי ישר.
אני אקח את הציוד, אני לוקח אותך הביתה. הוא אומר, מה קרה? אמרתי לו, אילן נהרג. ואז הרגשתי שהוא נוזל לי מהידיים. ואחרי שהוא מתעשת, הוא נותן בעיטה בצריח של הטנק, ואומר, מה אני אגיד לפרי ולאילזה? שזה ההורים של אילן, ששנה ומשהו לפני כן הם שכלו את הבן הבכור בצבא, שקיבל דום לב. אילן היה ההרוג הראשון בקיבוץ, ואיש לא צפה את ההמשך. קצת לפני יום הכיפורים קבעו נירה ויורם תאריך לחתונה ושלחו את ההזמנות. אף אחד לא חשב שזאת תהיה חתונה באמצע מלחמה. החתונה הייתה צריכה להיות פה במועדון. ואז אני רואה מהמזכירות פה, יוצא המזכיר ככה, עם חברה, עם תמי, אחות של דודו וחנוך, יוצא איתה מהמזכירות. ואז אני אומרת לבנות, בנות, תשמעו, נפסיק, בואו להפסיק, כי קרה משהו. ואז הם חזרו אליי, סיפרו שדודו נהרג. ואימא של דודו גרה ממש פה ככה, מעבר למועדון. ואמרתי, בנות, אני לא יכולה פה לעשות חתונה, מול החלון של לוטה. עשינו מה חושבים, החליטו עוברים לדשא ליד אמא שלי. זהו, וככה נראתה חתונה. זה אמא שלי. אין, הפרצוף שלה אומר הכל. שירה, ריקודים? אתה רואה? גם לא היה מי שישיר וירקוד. דודו חזר לארץ כמה ימים קודם עם אחיו חנוך מניו יורק. הם באו למלחמה, ושניהם נהרגו בחווה הסינית תוך 3 שעות. הימים עוברים בדריכות ובמועקה שהולכת ומתעצמת. המזכירות הופכת להיות חדר מלחמה. משם מנסים לנהל מעקב אחרי בני המשק שנמצאים בחזית. אלה חברי הקיבוץ, יש פה רשימה של 20 וכמה, שלא ידעו מה קורה איתם. כי אין טלפונים ואין מודעות ומכתבים בקושי מגיעים וזה. יש רשימות כדי שאם יש איזה בדל אינפורמציה או לאחד יצא או נפצע, אז היו עושים לידו וי. אז אפשר לראות שלגבי לחלק גדול מהשמות כבר יש וי, וכמה שמות לא יהיה עליהם כבר וי לעולם. יש לי פה כמה תמונות. כן, מה? זאת ההזמנה לחתונה. אני אפילו זוכרת תמונה שאני יושבת על הכיסא נדנדה ואני אומרת לאברהם מלא, בדיוק אחרי שהקטנה סיוון נולדה והגדולה כבר בת 2.5, וואלה, אולי זה האושר שכל המבוגרים מדברים עליו. זו תמונה די אחרונה שמשותפת שפוני בהיריון הקטנה. לא נפרדנו, ואני זוכרת שאני סוחבת על עצמי הרבה זמן את ההרגשה, וואי, אולי אני אשמה שהוא נהרג, כי לא הספקנו להתחבק לפני שהוא יצא למלחמה. אברהם אלקורי נהרג בקרב בסיני, ושוב צלצל הטלפון במזכירות הקיבוץ. קצין העיר מודיע לך שהוא בדרך הנה, והוא לא אומר לך על מי הוא הולך להודיע הודעה, אסור לו. הרגעים האלה, עד שהוא אומר לנו מי זה, זה נורא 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 קשה. עוד יותר קשה ללכת אחרי זה למשפחה. עמרם הישראלי היה באותם ימים המזכיר. הוא לא גויס למלחמה כיוון שנפצע בעבר, והוא לקח על עצמו את המשימה הבלתי אפשרית, להודיע למשפחות. כשאתה הולך בדרך כלל עכשיו אתה נזכר בזה? או שאתה שמת את זה מאחוריך? אני שמתי מאחוריי, אבל זה מיד חוזר. מה חוזר? הפחד מפני המפגש עם המשפחה, והרגשה שהעולם שלהם נשבר. ואתה זה שהולך להודיע את זה? ואני הולך להודיע. איך קראו לך בקיבוץ הזה? והומור כביכול, הנה השטן הגיע. 40 שנים עברו, אבל בכניסה לחדר האוכל עמרם עצר, התקשה להמשיך. אולי הרגיש ששוב העיניים ננצות בו, ממש כמו אז ב-73. אתה זוכר את זה? אנשים משפיעים הבטן? לא, אני חושב שזה לא נחוץ.
מפחדים שהיית הולך אליהם? ממש מפחדים, כן. וגם שמים לב לאיזה כיוון אני הולך. זאת אומרת, ממש אתה עובר, כולם העיניים נשואות אליך רק שלא תעצור לידם. כן, כן. אני זוכרת את עמרם מגיע למקום העבודה שלי, לפורטון, ואני רואה אותו, ואני אומרת ככה, מסננת, רק לא בשורת איוב. זוכרת את זה כמו עכשיו. איך הוא מגיע אליי? וזהו. בחדר האוכל נתלתה אז המודעה הזאת, כל כך מעט מילים על דף חלק לבן. אברהם הלקורי נפל במערכות סיני ממערב לתעלה, להרוג הרביעי. טוב. אני אראה לך. מי זאת? זאת אני. מתי? אחרי שאבא שלי נהרג. הייתי 10 ימים לפני גיל 2. זוכרת משהו? כן. ציור גדול. זאת אמא שלי, וזה אבא שלי. אבא שלי היה, קראו לו אמיתי. הוא היה בן 26, הוא נהרג. הוא היה סגן מפקד סיירת מטכ"ל. לי זה לא עושה שום דבר, כאילו, הגבורה שלו, זה לא מנחם אותי. מבחינתי במשימה הכי חשובה שלו, הוא נכשל. זאת אומרת, הוא לא חזר הביתה. אמיתי נחמני נהרג באי גרין, והבת שלו ורד התחילה לצייר את הזיכרונות שבעצם לא היו לה. לאחת התערוכות היא קראה אני, כשאני יושבת בסבלנות, ומחכה לך שתבוא. יש המון אומנים, יוצרים, שהאגו הוא אף פעם לא מתמלא אצלם. ואני אומרת, אצלי הוא התמלא בשורה הראשונה בבית קברות, כאילו מעל הראש. כמות התשומת לב שאתה מקבל בשורה הראשונה בבית קברות, שום הצלחה בינלאומית לא יכולה לגרוף לך. מה שקרה אחרי מותו של יאיר ענבר נותר במידה מסוימת תעלומה. יאיר ענבר נלחם ברמת הגולן, במובלעת הסורית. הוא נהרג יחד עם 4 אנשי צוותו בטנק מפגיעה ישירה. הטנק הושמד לחלוטין, ואי אפשר לזהות את הגופות. כל הרביעייה הזאת נקברה ביחד בקבר אחים, והדבר הזה היה בלתי נסבל מעבר להרגשה שאין לך עם מי להתייחד, גם איך לעשות את זה. ההורים של ענבר ביקשו קבר, מקום שיוכלו להתייחד בו עם בנם ושיהיה רק שלו. בוקר אחד מתפרסמת המודעה הזאת בשער של עיתון דבר. מי שמזהה את המספר 557 שנרקם על תחתוני גבר שהתקשר בדחיפות לאבנר לס מהתנועה הקיבוצית. יושבת אחת החברות במחסן הבגדים כאן ורואה את המודעה הזאת ואומרת, זה המספר של יאיר ענבר. היא רצה רועדת, עמרם המזכיר, עם ההוכחה, עם המספר הזה. ככה זיהו את גופתו של יאיר ענבר, הפרידו אותה מקבר האחים. לא לגמרי ברור איך ואם התחתונים עם המספר שרדו את השריפה שאחזה בטנק כולו. אבל אולי זה בכלל סיפור של חמלה. בדיעבד התברר שהאיש שפרסם את המודעה, אבנר לס, הכיר היטב את הכמיהה של הורי יאיר לקבר שיוכלו לעלות אליו. לס היה שכן שלהם בקיבוץ גבעת חיים. אבנר לס נפטר שנה אחרי המלחמה, אין את מי לשאול. אבנר לס לקח איתו לקבר את השאלה של האם הסיפור הזה הוא באמת היה, או שאולי פשוט עשו מצווה למצוא למשפחה קבר. לך תדע. גם את עוזי ילובסקי, יליד קיבוץ גבעת חיים איחוד, תפסה המלחמה בחוץ לארץ. הוא היה בלונדון והתעקש לחזור להילחם על הבית. הוא מגיע לארץ, מצטרף לקרבות ונהרג ביום שבעצם אחרי הפסקת האש. כשהידיעה על מותו הגיע לקיבוץ עלה מניין ההרוגים לשבעה. יכול להיות שמקום אחר לא היה עומד בזה, אבל כאן אנשי הדור ההוא, ההורים, חרקו שיניים ושמרו הכל בפנים. זה הדור, שזה צברים, שהם אמנם רגישים בפנים אבל הקוצים בחוץ ולא מגלים רגשות, ואתה נמדד לפי מידת היכולת שלך להתגבר, להתאפק. זה דור של הרבה מאוד אידיאולוגיה, ובמקום הזה היה להם הרבה כוחות שלנו אין. הם קיבלו את זה כאיזשהו, אני אומר, קורבן, שהם, בדור שלהם, עשוי, עלול, אמור היה לתת אותו.
ב-23 לאוקטובר נפסקה הלחימה. עוזי נבון סיים אז ימים אינטנסיביים של קרב והתפנה להבין את התמונה על מה שקרה במשפחת גבעת חיים. אבל אז הגיעה בשורה קשה נוספת מהחזית הדרומית. חשבנו שכבר מי שגמר עד הפסקת האש בחייו לא ישלם במותו. אבל אז סיפרו לי על בני וזה היה מכה חזקה. מה קרה לבן? מצרים פגעו בו בטנק שלו. הוא נפגע, אבל הוא יצא להציל גם חבר שלו שהיה פצוע ותחת אש, ואחר כך הוא נהרג. בני היה ההרוג האחרון. הנופלים נקברו קבורה זמנית. יעברו עוד חודשים ארוכים עד שיובאו למנוחה האחרונה בבית הקברות של גבעת חיים. התמונה הזאת של 6 קומנדקרים עומדים שם במגרש חנייה ועל כל אחד הארון, זאת תמונה שלא תשכח לעולם. אני זוכרת באמת חושך מצרים. הולכת. מההלוויה הזאת אני זוכר רק את השקט. זה השקט שחדר את הלב. פעם ראשונה שאני קולטת משהו, זה באמת כשהרגבים נופלים על הארון. אצל רבים מהם השנה היא נמחקה. הם כמעט לא זוכרים ממנה כלום. אבל התמונות מספרות על קיבוץ שחזר כמעט מיד לשגרה, שהקפידו בו לחגוג את החגים, שביקשו בו להנציח את החיים ולא את המתים, ושאסור היה בו להראות חולשה. אני הלכתי לכל אזכרה של אמיתי. אני לא זוכרת את ג'ני בוכה. שאלו אותה למה לא בכית ליד הקבר. למה לא בכית לאורך כל השנים האלה? היא אמרה, אני ידעתי איך להתנהג. אתה בכית דרך אגב, אז הרשת לעצמך? שהייתי לבד ונזכרתי... לא בציבור. לא בציבור, לא. בכיתי, אבל לא בכל רם. אם מישהו היה מדבר רגש, מביע רגש, הם היו קוראים לזה, הוא יצא מדעתו. אבל העצב נשאר שם, בין השבילים. תמון עמוק מתפרץ רק בימי זיכרון, רק אז מותר לו. ופתאום, אחרי 40 שנה, הגיע הספר הזה ששוב הופך את עולמם. מה אתה חושב שאנשי דור המייסדים היו חושבים על הספר שלך? אני לא יודע. אני חושב שחלקם היו כועסים, וחלקם היו אומרים, כן, זה... טוב שמישהו אומר את זה, כי לנו לא היה את הכוח להגיד את זה. מישהו נשאר אומר? לא. האחרונה, ג'ני, אמא של אמיתי, נפטרה לפני 2 כשאתה חיוור מצער, מתחפר בשתיקתך. מתחת לצמרות הם שוכבים עכשיו זה לצד זה. בנים והורים, הנופלים והנפילים. סבתא שלי תמיד הייתה מחזיקה לי את היד, היא לא יכלה לבכות. היא הייתה אומרת את זה. בסוף ימי היא כל הזמן אמרה לי, אני רוצה לבכות, ואני לא יכולה. אני פשוט לא יכולה. יש בי כוח, אל תחוס עליי, אל תפריע לקוצים שלך לשרוט את רגליי. אנחנו יוצאים להפסקה.